ירון, אז מה כל פעם שאתה צריך להיכנס לחדר אתה עושה רוורס? אני צריך להיכנס ברוורס, כי אין ברירה, חדר קטן. ירון לוי מטלמונד, נכה אשר מתנייד באמצעות כיסא גלגלים, מכיר את המאבקים מול הממסד מקרוב. אך הוא לא ציפה שביום מן הימים, לאחר שנלחם עבור אחרים, הוא ימצא את עצמו נלחם עבורו. עבדתי 10 שנים במעון לנשים עם מוגבלויות, במשרד הרווחה. תוצאה מנפילה בעבודה, התפתחה לי תסמונת CRPS. מאז אני על כיסא, מאז 2005. ההתמודדות של לוי נמשכת מעל לעשור, כשבכל פעם הוא נתקל באטימות ואינו מצליח להבין מדוע. ואיך אתה אמור לעלות למיטה? איך אני אמור? יש לי מנוף. הוא היה פה, השתמשנו בו כמה פעמים, עכשיו הוא בחוץ. אני רוצה להביא מטפל, רק אין לי חדר מטפל, כפי שהתחייבו לעשות ולא עשו. במשך השנים פנה ירון לכל מי שרק היה מוכן לשמוע. הוא כתב מכתבים, פנה לחברי כנסת, למבקרים ומפקחים מטעם עמידר ומשרד השיכון. אך דבר לא קרה. אני יושב מול משרד השיכון, בהתכתבויות, דואר אלקטרוני, בפקסים, בטלפונים, בכל מה שניתן לכולם. וזה נמשך עד מחצית 2014. תוך כדי הבנייה, אני לא יכולתי להגיע לפה, אבל אשתי ואחי מגיעים פה ומטרעים, כי הם רואים שהבית הולך להיות לא נגיש. מטרעים בזמן אמת לכולם, מצפצפים עלינו. גם דוח שאמור לשפוך אור על מצב הדירה נמנע ממנו, ועד עתה הוא מנסה להשיג מידע לגביו, אך הוא לא מצליח. אני ממתין לדוח, 8 חודשים, לכמה? חצי שנה, 8 חודשים. בסוף הוא מודיע לי, שהוא מצטער שאי אפשר להביא את הדוח למנכ״ל ולשר. צריך לבדוק, כשאתה מקבל תקציבים, אוקיי, מה קורה איתו הלאה כשהוא עובר לחברות המשכנות? זה הצרה שלנו. לוי משתף אותנו כי הדירה שאינה מונגשת גורמת לו ולאשתו לישון במיטות נפרדות בגלל מצוקת מקום. אם לא די בכך, גם המקלחת עבור לוי אינה מונגשת והוא נאלץ לצחצח שיניים בקערה כי הכיור במקלחת אינו תואם לצרכיו. צריך לשטוף פנים. למה צריך כיסא רחצה? אני נכנס עם זה, רק שאם אני נכנס עם זה אני מתגעגע על הכיור. אני עושה לו בובו, כן. אז אשתי מביאה קערה. אני מצחצח שיניים בקערה עם מים. בנוסף, חניית הנכים שבנו עבורו אינה תואמת לרכבו. להיכנס פה ימינה עם הרכב הגדול הזה זה סיפור, אתה נופל שם לבור. ואם חזרת רוורס, הגעת לכאן, אז החניה היא נמוכה, היא צרה לרכב, והיא הפוכה למעלית. זאת אומרת שהמעלית נפתחת ימינה ונפתחת לבור ההוא. החניה הזו, כפי שאת רואה, זה הודות למועצה פה. אין לי ברירה מדרכה צרה, לכן אני נאלץ לפתוח לכביש. זה עוד סיפור חברתי מקומם של אנשים שנלחמים לקבל את מה שמגיע להם ורוצים לחיות בדרך ראויה ובמגורים נגישים שהם היו מוותרים עליהם אם מצבם הבריאותי היה מאפשר זאת. מה יש לנו בחיים האלה? אתה רוצה לחיות? לחיות.